Chodesh Tov, everyone. We're going to start our daily deep study about Tikuney HaZohar. We're going to start with the first day as it marked in our Zohar in a part called Patach Eliyahu. Let's read it first and then we're going to go more in depth into it. פתח אליהו ואמר, ריבון עלמין, את תוחד ולא בחושבן דן תועילה, על כל עילאין, סתימה על כל סתימין לית, מחשבה, תפיסה בך כלל, עד הוא דאפיקת 10 תיקונים מקרינן לו, 10 ספירן להגנה, בהון עלמין סתימין דלה התגליין, ועלמין דתגליין, ובהון התכסיית, נא התכסיה מבני נשה, ואנט הוא דקשיר לו מחד לון, ובגין דהנט מלגב, כל מעל דאפריש חד, מן חבריה מעילון 10 התחשיב ל, כאילו אפריש בך ואילין 10 ספירנו אזלין כסדרן, חד אריך, חד קצר וחד בינוני. ועד הוא דעניג לון דלת מעד דעניג לך, לה לאלה ולה לתתה ולה מקור סתרה, לבושין תקינים לון, דמנהו ופריחין נשמתים לבני נשה, דבני וכמה גופים דקינן לו, דיתקראו גופה לגבי לבושין נמרסן ללאו ויתקראו, בתיקונה דה חסד דרועה ימינה, גבורה דרועה שמאלה, תפארת גופה, נצח ועוד, תרין שוקים. ויסוד סיומה דגופה עוד ברית קודש, מלכות פה תורה שבעל פה קרינין לה. חוכמה מוחה היו מחשבה מלגב, בינה ליבה ובעל לב מבין ועל עילון, תרין כתיב הנסתרות להשם אלוקינו, כתר עליון והוא כתר מלכות, ועליה יתאמר מגיד מראשית אחרית, והוא כף כפתה תפלי נאה, כפתה דלה מנח תפלי מגב, יהיו יוד קי בב קי, יהיו אורח הצילוד, יהיו שקיעו דאילנה, בדרוי וענפי נע וענפי כמיני שתקל לאילנה, והתרבה בהוא שקיעו ריבון האמין, אנטו עילת העילות בסיבת הסיבות, השקל לאילנה בהוס נביאו, והוא נביאו והוא כנשמתה לגופה, דהוא חיים לגופה ובך לדמיון ולדיוקנה מכל מה דלגב ולבר, ובראת השמע והרעה, והפיקת מינון שמשה ושיער כוכבי המזלח, ובהרעה אלוהים ותשיעים בגנדה דעדן בזבין וכיוון באופים ובנים בני נשה, להשתמודה בעון אלוהים ואית נהגו בעון אלה ותתין, ואיך השתמודה מאלין בכלי אליו ידע בך כלל, בני זוהר דף י"ז ב', ובר מנח ליחודה סטרה אחר יחודה בעליב, תתין בעני השתמודה אדון על קולה, וכל ספירן כל חד, עת לה שם ידיע, ובואו נקראו מלאכיה, ואנט לך שם ידיע, דאנט הוא ממלא כל שמיהן. ואנט הוא שלימו דחולו וחד אנט הסתלק מינו השתערו כולו שמן כגופה בעלה נשמתה. עד הוא חכים ולא מחוכמה ידיעה, עד הוא מבין ולא מבינה ידיעה, לית לך אתר ידיעה, אלא לשתם הודעה תקופה וחילך עם נשה, ולחזאה לא איך יתנהג לעמי בדינה וחמי, דינו צדק ומשפט כפום, ובדעון לבני נשה, דין יהיו גבורה, משפט עמודה דמצאיתה צדק מלכותה קדישה, באוזני צדק תרין, סומכי קישות, אי צדק עוד ברית כולה, לחזאה איך יתנהג על מה, אבל לאו דעת לך צדק ידיעה דיהו, דין ולאו משפט ידיעה דיור רחמי ולה מכל עילין מדורת כלל קום רבי שמעון חדשו מילין על ידך רשותה עת לך נא התייאב לך לגלה רזין תמירה כל ידך מה דלה התייאבת רשות לגולה שום ברנש עד כהד קם רבי שמעון פתח ואמר לך אדוני הגדולה והגבוהה ותפארת והנצח ורוד עילין שימו עילון דבחון חברים בראיה מאמנה איתה ומשנה תיכון הקיצו ורנו שוכני עפר עילין ונון צדיקה ידיעו מסתרה דהו איתמר הבאה ישנה ולביאר ולאו עילון בתים ובגין די תמר ברור קיצור רנו וכותב ראיה מהימנה עד ובבין הקיצור ורנו להתארותה שכנותה דיהו ישנה בגלותה ועד כאן צדיקה כל מכין בשנתה בחוריין מיד יאבד שכנתה נא את הרן ונון תלת כלין לגבי ראיה מהימנה ואימות לעקום ראיה מהימנה דעה לך יתמר כל דודי דופק לגבי בארבעה אדוון דילת וימה בעון פתחי לי אחותי רעייתי ונלתי תמתי דעה תם אבונך בציון לא יוסיף לעגלותך שראשי נמלטל, מים נמלטל, אלא אמר קודשה ברכו הוא. חשיבה דמיונה להתחרב בי מקדשה דלנה ביתה דילי, והעלנה בישובה עליו, אחו דלה, העלנה בכל זמנה דן בגלותה, הרי לך זמנה שורשי, נמלטל, שכינתה בגלותה, שלימו דילך וחיים דילה, וטל, ודאי יוד, ו' וה' שכינתה דלה מחושבנטל, אלא יוד כי ו' הסלקו יזבן לחושבנטל, דיו מלאה שכינתה, מלאה דקו מקורין אלאים, מיד קם רעיון המננה, והבן קדישין אמי, עד כאן רזה ייחודה מכאן וילך פרשאי קדמה נסתרה הייתה פתח רבי שמעון ואמר בראשית ברא אלוקים סוד אדוני לרב ובריאותיו לעוניים סוד אלין אנוש רביעין זמינין סליחה אחר ענפין נתפרש מלש בראשית בהאי פרשתה. So this famous section that we just read is called Patach Eliyahu.
And it's connecting us, of course, to Elijah the prophet. There is a story about creation. It says that when Adam born to this domain or to his domain, he was born without any foreskin. He didn't have any additional part that each and every man born to this world. The foreskin was added to him after he was sinning, after he felt spiritually. He felt spiritually, it means that his entire soul actually had to be corrected for a period of 6,000 years. Imagine yourself. When someone small like us make a mistake, the ripple effect of that could be not as much, but when the soul, such as Adam, fell, it's caused all the process of creation and humanity for 6,000 years to be corrected. Now it says that he actually pulled a foreskin, he grew up his foreskin where after the sin that he made of eating from the tree of knowledge, good and bad. How it's related to the month of Elul and how it's related to Rosh Hashanah. So we know that the month of Elul has the ability to remove what we call the foreskin that is wrapping our hearts. So the foreskin means that over the years and over our experiences and bad experiences, we've been able really to close our hearts, shut our hearts, and cover the hearts with different veils. And the Kabbalists call it the foreskin of the heart. And that's causing us to be less present, to feel less the other people, to be less open. And we know that Elijah is coming for every circumcision. Why is that? Because he's the one that take all the sparks of light that exist within the Olah and bring it back to the light. It's so essential and so important. The only way we can do our spiritual work if we're going to be able to remove those veils that have been created over our hearts when we are not open enough, we're not in a vulnerable state, we feel less excited in our lives. And it's pretty much like a sleep state when we just let things pass without really feeling it with our hearts. We are definitely on the month of Elul, can we start removing these layers, those veils that wrapping our hearts and don't allow us really to feel the other person. As the Rav says, Zulato, meanings to our fellow friend, we cannot do it with our heart shut down. So what I recommend today is really to open your heart to someone else, to try to feel someone else's pain. And by so, we'll be able really eventually be able really to feel the pain that of our own soul that is trapped into the shells of the desire to receive for oneself alone. And by feeling that pain, we would be awakened to increase our work during this month. So Chodesh Tov, everyone, all the best.